השם ברוך הוא רוצה עוד תפילות, עוד צעקות. הוא רוצה לגאול אותנו, הוא רוצה שנצעק. בסדר, התחילה הגאולה, ועכשיו צריכים עוד תפילות, עוד תפילות ועוד תפילות. גם לגאולה הפרטית של הבן אדם, שמתחיל להתפלל על משהו, הוא חושב שתואר זהו, אפילו שנותן לו איזושהי נקודה, אז הוא חושב זהו, גמר, לא. אחרי ההתחלה שקיבלת, עוד יהיה לך ירידות, כשן ברך צריך עוד הרבה תפילות. אבל מי עשה את הכל? השם. זה הדרך. זה הדרך. שמה? טוב, תהילה הגאולה, אבל צריכים עכשיו תפילות. שגאולה תהיה יותר מהר ובלי איסורים. אם היו תופסים את השכל הזה, הגאולה הייתה יכולה להיות יותר מהר. וגם כמו שאומרים ללמוד על עצמנו, גם על הגאולה הפרטית, שאדם מתפלל על איזה דבר לזכות לגאולה שלו, אומנם פתאום אתה מרגיש טוב, אל תשלט את עצמך. פתאום אומרים, אתה רואה שהיא ירידה, אל תתבלבל. תמשיך להתפלל, תמשיך לצעוק. צריכים פה עוד תפילות. גם כשיבוא משיח ככה יהיה. פתאום יכול להיות איזה ניסיונות, איזה קשיים. אז מישהו יודע את השכל הזה, יודע, טוב. ברוך השם, תהיה לי להם. תפילות, תעשו כבר משהו, יאללה, בוא נמשיך לצעוק.